זהו? אני מזכיר שהלימודים בעזרת השם יתחדשו בכ"ה בתשרי, יום ראשון, בלי נדר. זה לבקש סליחה. קפה פסה. ותראה שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם משחק. ותאמר לאברהם גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם איתך. אומר רש"י, משחק, לשון עבודה זרה, כמו שנאמר ויקומו לשחק. דבר אחר, לשון גילוי עריות, כמה זה תימה, כמו שנאמר לשחק בי. דבר אחר, לשון רציחה, כמו יקומו נע נערים וישחקו לפנינו. זה הפסוק, זה רש"י. טוב, אז בואו נשאל את השאלה המקובלת על רש"י. מה היה קשה לרש"י בפסוק? לשחק זה לשון לזכות. נכון, יפה שמואל. אומר רש"י, בא רש"י, אומר, מה פירוש משחק? כל ילד משחק. צוחק, משחק גולות, נכון? אונקלוס אומר מחייך. ואונקלוס אומר מחייך. טוב, אז זאת אומרת בקיצור, הוא תרגם כפשוטו לכאורה, נכון? מה זה לחייך? לחייך, לא יודע מה זה לחייך. חששים שם. לא, פשוט עכשיו, רק רגע, עכשיו זה, אז למה זה קשה לראשי? אז הנה אונקלוס, מה? על זה אתה מגרש אותה? מה? על זה אתה מגרש אותו? או עכשיו, כמובן, אומר לנו אליעזר, זה לא מסתדר עם ההמשך. אם זה ככה, אז על מה כועסת שרה? זאת שאלה ראשונה. בגלל לא צריכים את הפסוק הזה. יפה, או, בצוין. אפילו בלי להסתכל בפסוק הבא, שזה בוודאי נכון. אפילו בלי להסתכל בפסוק הבא, שזה בוודאי נכון. אבל מה את רוצה לספר לי עכשיו שילד משחק? מה חידשת? מה, התורה לא מספרת דברים שאני לבד יודע. אתה יודע, ילד קם בבוקר, קיבל בקבוק. התורה היא לא בשביל זה. התורה היא באה לחדש חידושים. היא באה לגלות לך דברים שמעצמך לא היית מבין. צריך תמיד לזכור את זה. מה התורה באה להגיד לי? דבר שאני מעצמי לא הייתי רואה, לא הייתי מבין. כי התורה זה מבט אלוקי, זה אומר שזה בא לחדש לאדם דבר שאדם עם העיניים שלו לא רואה. עכשיו אני מבין את רש"י. אז רש"י רוצה להסביר לי למה התכוונה התורה כשהיא אמרה מצחק. מה הייתה כוונת התורה בזה? ואז מה עושה רש"י? הוא מביא דוגמאות. יפה, שמה? של מובן אחר. שמה? למובן אחר של משחק. מצוין אליהו, יפה מאוד. רש"י יש לו בעיה, מה המילה משחק הזאת בא ללמד כאן? אז רש"י כדרכו בקודש, זה הרבה פעמים כבר ראינו את זה, התחיל לחפש בכל התנ"ך פירושים אחרים למילה צחוק, והוא מצא כמה פירושים? שלושה. לפי פסוק אחד, משחק זה לשון עבודה זרה, כמו שנאמר ויקומו לשחק. מתי? בחטא העגל. אם כן, הצחוק זה עבודה זרה. אחר כך יש לנו לשון שנייה שזה גילוי עריות, לשחק בי מי אמר?
לא, לא, לא אשת פרעה. זה יצחק עם רבקה? לא, לא, זה לא היה גילוי עריות, ידידי. אם זה היה יצחק ורבקה, זה לא היה גילוי עריות, זה אשתו. מה אשת פוטיפר עם יוסף? היא האשימה את יוסף, והיא אמרה לבעלה, אתה יודע מה, העבד הזה שהבאת, הוא בא לצחק בי, ולשון שלישית רצון נסיכה, יקומו נערים וישחקו לפנינו. מתי זה קרה? בין, נכון, בין מחנה דוד למחנה שאול, בין מחנה דוד למחנה שאול, אמרו בוא נעשה קרב, כל אחד יביא נציגים שלו, ונעשה ביחד קרב, ויחקו אחד את השני, ועל זה אבנר נענש קשה. גם שרה צחקה. עשה דם, עשה... מה? גם שרה צחקה שם, אנחנו בא אמרה, אמר לה שיהיה לך ילד, אז גם היא צחקה. למה שרה? פה לא. מה שאתה שואל זה שאלה חשובה. כי אליהו אומר, אז למה דווקא פה תפסת את ישמעאל? וכש... אז קודם כל עונה לך מיד יהודה תשובה פשוטה. זה לא אומר שהמילה מצחק היא לא גם כפשוטה. זאת אומרת, יש מקרים במקרא שהמילה צחוק היא לשון צחוק. כמו שזה קרה עם שרה. אבל פה זה היה מיותר להגיד. שמה זה מחדש לי משהו על שרה. ששרה באמת צחקה, למה? כי בת 90 הולכת ללדת, מותר לצחוק, מותר להתפלא. אבל פה מה אתה ותראה שרה את בן אגר המצרי כאשר ילדה, המצרית אשר ילדה לעברה מצחק. מה זאת אומרת? הוא היה משחק בחוץ מחבואים, משחק בכדורגל. מה חידשת? מה באת להגיד? אלא פה רשי, זה לכן התחלתי בקושייה. אם אתה לא מבין שהייתה פה קושייה, אתה לא מבין למה פתאום רש"י מוציא את הדבר מן הפשט. אם אין קושייה, אז אל תוציא את הדברים מן הפשט. אלא למה אני מוציא את הדברים מן הפשט? כי יש לי קושייה. מה המילה הזאת באה לעשות פה? רש"י לא אומר, אבל מבחינת הפסוק, את הריבוי של מילים, בגלל הריבוי להיות כתוב, יש חיזוק למה שאתה אומר אליהו מהפסוק הבא. כן, זה עוד יותר. הפסוק הבא זה נאמר מפורש, ואת אומר לאברהם גרש את ישמעאל. מי מצחק? רבותיי, אתם לא יודעים תשובה? ישמעאל. מי מצחק? ישמעאל. אז גרש את ישמעאל. אתה מבין למה אני אומר שיש חיזוק לדברי אליהו? ישמעאל עושה שטויות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אז מה שרה הייתה צריכה להגיד? גרש את ישמעאל. ופתאום מה אתה רואה? גרש האמה הזאת ואת בנה. מה קרה? מה אתה כועס על האמה הזאת? אלא אליהו בא ונותן הסבר. הוא אומר, כן, כי שרה ייחסה את הקלקולים של ישמעאל לאמא שלה, שאמא שלה, שהייתה, לא, אני מבקש להסתכל בפסוק, שהייתה מצרית, בוקר טוב, שהייתה מצרית, מצרית ידעה מהי עבודה זרה, מהו גילוי עריות ומה שפיכות דמים, כי זה מצרים. לכן אתה גם מסביר למה פתאום צריך להגיד לנו ותראה שרה את בן הגר המצרית. למה אתה רוצה שבת פתאום להגיד למצרית? מה? אתה כל פעם נותן את הלאום של מי שחוטא?
לא, נכון? אז למה פה אתה מדייק לומר מה שאליהו אמר? כששרה אומרת, אדוני, תסתכל בשורש. תסתכל, אגב, אני כבר הזכרתי את זה פה, שכאן היא אומרת דבר חמור מאוד. ואת אומר לאברהם, גרש האמה הזאת ואת ולא ולא את ולא בנך. כלומר, היא אומרת לו, אדוני, אנחנו לא מתבלבלים. אנחנו לא מתבלבלים. אם יהודי לוקח גויה, הבן שנולד הוא הבן שלה? של היהודי או של הגויה? אני מקווה שאתם יודעים את ההלכה. של הגויה, לא של היהודי. אני רק אומר מצד יחוס הוא פסול, כי היחוס פה הוא של שפחה. כן, מיכאל. זה ברשי, לשון רציחה, אומרת, ישחקו עם סין וחן, זה לא שחקו. כן, אתה, נכון, זה נכון, רשי מרשה לעצמו להרחיב את הפירוש של המילה מצחק למצחק, למשחק. נכון, האמת שזה לשונות, זה דברים קרובים, ולכן רש"י יכול לחשות לעצמו גם להכניס בתוך המשחק. זה אתה צחוק, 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 כי בדרך כלל מתוך משחק יש צחוק, וצוחקים מתוך משחק, זה קרוב, נכון. כן. למה אברהם לא רע? למה אברהם מה? לא ראה את המעשים שלו. אברהם הוא בישיבה. הוא בישיבה, אני לא צוחק. הרמב״ם אומר שאברהם היה נותן ומגייר את האנשים, היה מדבר עם עשרות אלפי אנשים. אז האמא היא פה בבית, כמו כידוע, אמא יודעת הרבה יותר טוב מה שקורה עם הילדים מאשר זה דבר ראשון. זה אני יותר פשט. אבל איך הסיבה? מה הסיבה? ששרה רואה מה שאברהם לא רואה. מה? כי הוא חשב שזה הבן שלו. אז האדם יש לו נטייה ללמד זכות, אז בן אדם, לא, הוא עושה צחוק, מה העולם? אבל שרה היא אומרת, כן, כן, אבל הצחוק שהוא עושה זה לא הצחוק שאתה חושב. לכן גם המילה צחוק פה היא דו משמעית. היא דו משמעית. כן. כי ככה זה בחיים. בחיים יש בן אדם שעושה מעשה אחד. בסדר? מעשה אחד. המעשה הזה הוא דו משמעי. אם האדם הוא צדיק, אז אתה צריך לפרש את המעשה הזה כדבר נכון. ואם האדם הוא לא צדיק, אתה צריך לפרש את זה כדבר לא נכון. אז אברהם מסתכל על בנו, רואה אותו משחק. צחק. אבל מה אתה מסביר? צחק, הוא מצחק. מה, אתה לא ראית שהוא לקח חבר והוא עשה מזה דמות פסל? הוא מצחק, הוא שוחק, הוא עושה בובה, בובת שלג. זה בובת שלג, okay. אתה חושב שזה בובת שלג, אבל כשאתה הולך הוא משתפבה. למה אני אומר את זה? אולי המילה בטרז, אולי זה יותר ברור, התבוננות, הסתכלות. נכון, הסתכלות, התבוננות בדברים, נכון, כן. אנחנו יודעים שאברהם הוא יחזיר הרבה אנשים לאמונה להם. עכשיו, השאלה שלי, למה שרה לא האמינה שאברהם הוא יכול להחזיר ישמעאל לבית אביו? למה היא אומרת, מיד תגרש אותה עם אמונה. למה היא לא האמינה שאולי אברהם הוא יכול להשפיע על הבן שלו, שהוא יחזיר, יבטל ממנו את כל עבודות האלה? זה בדיוק הסיבה שבגללה שרה דורשת מאברהם לגרש אותו ואת האמה. את גרש את האמה, לא, למה? כי שרה אומרת חשבון כזה. תשמע, אני מכיר את אברהם. נכון, אני מכירה את אברהם? מספיק שנים היא מכירה אותו.
והוא את כל העולם מחזיר בתשובה. זאת אומרת, תאר לעצמך שאתה גר בבית של אברהם. מה אתה רואה כל היום? עם מי אתה נפגש כל היום? היא עם הצדיק שבדורות. 10 דורות, מאברהם, מאדם ועד נוח, כולם יחיסו. 10 דורות, מנוח עד אברהם, כולם יחיסו. עד שבאברהם נטל שכר כולן. זאת אומרת שאברהם אבינו, הוא אחרי 20 דורות של קלקולים ושחיתות ועבודה זרה וגילוי עריות ושחיתות דמים, הוא הצדיק, הוא הענק שבענקים. ואתה נולדת בבית הזה, גדלת פה, למדת, ראית. כשאברהם אבינו היה מכניס שוחים, הוא היה מפעיל את ישמעאל כדי שילמד ממעשה. ראה את אבא שלו קם בבוקר מתפלל, ראה את אבא שלו מתפלל מנחה, ראה את אבא שלו מתפלל ערבית, ראה את אבא שלו כל היום מלמד על האמונה באל אחד. ו... לא עזר. וזה לא עזר. למה היא בחרה דווקא את חגר? הבנת? זאת אומרת, שרה אומרת, אם זה לא עוזר שאתה גדל פה בתוך הבית הזה שהוא כולו אמונה, כולו צדקות, כולו חסידות, כולו מידות טובות, כולה אמונה בשם, ואתה ככה במצב הזה שאתה בסוף גילוי עריות, עבודה זרה, גילוי עריות של אדמים, אין תקנה. עכשיו שאל אותי למה אין תקנה? בגלל האמא שלך. אבל אמא, סליחה, אמא אנחנו מבוננים על הפסוקים, נקורים פה שישמעאל היה סך הכל ומה הדין של בן סורר ומורה בתורה? מה הדין של בן סורר ומורה בתורה שהוא בן כמה? בן 13. ויגדלו הנערים, אחר כך נראה עם יעקב ועשיו, ויגדלו הנערים, ואז עשיו איש שדה, איש יודע צייד. זה לא כל כך ככה. אם הילד בגיל 13-15 הוא כבר שקוע בעבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, הוא חביבי, זה מאוד קשה לחשוב שמשהו מזה יכול לצאת. זה מאוד קשה. מכל מקום, שרה יש לה דרישה פשוטה. הדרישה שלה היא פשוטה מאוד. תעשה מה שאתה רוצה איתו, אבל את הבן שלי הוא לא יקלקל. תעשה מה שאתה רוצה. גרש, הוא לא אמר, הוא לא, שרה לא אומרת לאברהם להרוג את ישמעאל. היא לא אמרה לו. לא אמרה לו, תגרש אותו. אצלי, הוא בבית, הוא לא נשאר. אצלי, הבן הזה, הוא לא יישאר פה בתוך הבית לעבוד עבודה זרה, גילוי עריות ושחודה. פה הוא לא נשאר. פה אני רוצה שהבן שלי יגדל טוב. זה תמיד השאלה ששואלים, מה עם חינוך? אולי נעשה חינוך מעורבב, ניקח את כולם, נעשה דייסה אחד גדולה. זה טעות, בחינוך זה לא עובד בצורה כזאת. זה לא שקשוקה, חינוך. חינוך זה אומר שהילד לומד ממי שיושב לידו יותר ממה שאתה תגיד לו אלף פעמים. ככה זה חינוך, אין מה לעשות. ולכן הוא אומר את שרה, תעשה מה שאתה רוצה איתו, אבל פה הוא לא נשאר. אתה רוצה להחזיר אותו בתשובה? תיקח אותו, תביא אותו, תחזיר אותו בתשובה. אבל אצלי הוא בבית הוא לא נשאר. זה לגיטימי. מה אתה רוצה לומר, מבחינת יש אומרים, הדת היא באה מהדת והתורה יש בבית, היא באה מתור האמא. שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. אם הוא עובד בעבודה זרה, איך יכול להיות שהשם אומר לו אני שיהיה איתו? אתה עכשיו שואל שאלה אחרת, אתה שואל כבר. למה?
זה שתי סוגיות. יש את הסוגיות, מה? תשאל אותי. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא משאיר רשעים בעולם? אפשר גם לשאול שאלה כזאת. אני לא אמרתי שאין שאלה. אני מסכים שיש שאלה. אבל עובדה, רשעים, הרשעים גם מצליחים, לא רק שהם מצליחים, אז מי נותן להם? זו שאלה גדולה. אבל אם הוא לא כל כך רע, למה השם אומר, אני אהיה איתו ואתן לו 12 נשיאים וכל את זה? לא? יש ברכה, בגלל בהתחלה. הוא חושב שהבן שלו יהיה המשך, הירוש שלו. בגלל זה השר נתן לו כאמר, זה על מנת לתת לו... לתת לו... זה רע. אבל זה לא השאלה שהוא שואל. הוא רוצה לשאול על ההמשך. זו אותו תשובה. מה? מראש היא חשבה שזה יהיה המשך. מי חשבה שהוא... גם שרה. לא נכון. שרה נתן לו. לא. מה היא נתנה לו? את האמר. אבל היא לא התכוונה שהוא יהיה המשך של אברהם, היא התכוונה שעל ידי זה יתעלם. זה מה שהיא התכוונה. גם אני אבנה ממנו. זאת אומרת, זה לא, היא לא התכוונה שהוא יהיה המשך של אברהם. היא התכוונה שבסדר, אברהם צריך לקיים מצווה, בסדר, קיים מצווה. אז זה לא התכוונה ש... יכול להיות שאברהם כן חשב. יכול להיות שכן. ולכן בא שרה ועושה חשבון. זה חשבון באמת, לכן אמרתי, זה חשבון לא פשוט מה ששרה עושה עכשיו עם אברהם. כששרה אומרת, גרש את האמה הזאת ואת בנה, והיא מתכוונה להגיד בנה ולא בנך, היא בזה שמה את הדברים על השולחן. תחליט. אתה צריך עכשיו להחליט. אז זה באמת, זה היה סיפור לא פשוט. זה סיפור. ולכן גם היא אומרת, כי לא יירש בן האמה הזאת. עוד פעם, פסוק הבא. כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני, עם יצחק. זאת אומרת, אז, כשאני אומר עם בני, אני מתכוון עם יצחק. לא אומרת עם בנך. מה? גם פה היא לא אומרת עם זה. ואפילו לא פה אומרת בנך. הרב, לא רק את התשובה, השאלה, למה הקדוש ברוך הוא דווקא בירך ישמעאל מרחות, הוא היה אדם שראוי לגירוש מהבית, הוא עבד זרה וכל. למה דווקא ברכה לו? תגיד לי, במה הוא בירך אותו? במה? 12 נשיאים, הרבה ילדים. הרבה ילדים, שיזרה וירבה, נכון? נכון, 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 נכון. מי קיבל ברכה יותר גדולה? ידו בכל ויד כל זה. זה אדם. מי קיבל ברכה יותר גדולה? הסינים. ואז מה? הסינים קיבלו ברכה יותר גדולה. אדם הברכה בכלל זה. למה? כי הוא הבן של אברהם. אז מה? כי יש לו ייחוס. אז מה? כי... מה זאת אומרת? מה זה משנה ייחוסים? מה זה משנה ייחוס? אולי בעיניך זה לא משנה. אולי בעיניך זה לא משנה. לכן באמת הבעיה פה, לכן באמת פה הדין הוא קשה. הרב בהקדמתו כאן, כן, אם אתם תקראו את ההקדמה, אפשר לקרוא את ההקדמה, מה שהוא אומר, תראו שהוא באמת מעמיד את הדברים בסימן של הגדול. בפסוקים אלה מספרת התורה את סיפור ירושם של הגר וישמעאל. סיפור זה הוא אחד הקטעים הקשים שבתורה. לכאורה גירוש ישמעאל נעשה בצורה אכזרית ביותר, והתורה אף לא מעריכה להעביר מהם הסיבות שהביאו לגירוש זה. כלומר, אתה צריך את רש"י, כי בתורה זה לא מפורש כדווקא של התורה, שדברים לא טובים היא לא אוהבת לפרט. בסדר? יתרה מזו, אברהם מגרש את ישמעאל והקדוש ברוך הוא בעצמו עושה נס ומצילו. הרי הקדוש ברוך הוא הוציא אותו כשהיא הלכה וטעתה במדבר, פתאום ויפקח את עיניה וראתה באר מים. זאת אומרת, הוא בא להציל אותו אחרי שכבר היו הגירושים. אולי זה לא נכון. אם כן,
אם כן, השאלה עולה ובוקעת מאליה. האם ישמעאל רשע או צדיק? הנה, זה מה שאתה שואל. רגע, האם הקדוש ברוך הוא, אתה מצד אחד, שרה אומרת, אל תתווכח איתי, כי זה החלטה שלי, אם יש לך בעיה, שואל את השם. כמובן, השם אמר לאברהם שמה בקולה. אוקיי. אבל מצד שני, אתה בא, אתה אומר שמה בקולה, אבל מצד שני, אתה מברך אותו, ואפילו אתה מציל אותו. מה יהיה? אז מה אנחנו? אנחנו גם לא יודעים. הכל פרדוקסלי פה. זה מאוד, זה אמביוולנטי הסיפור הזה, הוא אמביוולנטי. מצד אחד, השם מאשר את הגירושין של אגר ובנה, שמע בקולה, ומצד שני, הוא מברך אותו, מציל אותו. האם צדק אברהם בכך שגירש אותו מביתו? או שמטעה, שהרי הקדוש ברוך הוא הביא להצלתו של ישמעאל? האם אברהם פעל כדין או לא? התייחסותו של רש"י לשאלות אלה, תוך כדי פירושו לפסוקים, הינה מורכבת. מצד אחד רש"י מלמדנו שישמעאל היה רשע ולא היה ראוי להישאר בביתו של אברהם, אך מאידך יש לו הזכות להתקיים בעולם בתור בנו של אברהם. מצד אחד צריך לשנוא את ישמעאל, אבל מצד שני הוא בנו של אברהם, עצמו ובשרו. זאת אומרת, זה תסבוכת, המצב הוא לא קל, הוא מצב מסובך מאוד, המצב הזה עם ישמעאל. הוא לא מצב קל, הוא מצב מסובך, המציאות היא מסובכת. למה לסתור ישמעאל קיום? בגלל רשותו, ובגלל שהוא רצה להרוג את יצחק, ובגלל שהוא חולק איתו על הירושה, ובגלל שהוא טוען שהוא הבן הבכור. הרי ממה הסיפור? כל הסיפור שלו, מה ישמעאל אומר? אני הבן הבכור. מה אתה תגיד לי? מי יורש את אביו? הבן הבכור, אני יורש. מה אתה עושה לי פה סיפורים? באמת, הסיפור הוא מורכב. הסיפור הוא לא קל, הוא לא חלק. אנחנו אולי אוהבים סיפורים שיש טובים ורשעים ונגמר הסיפור. ואז מסודר, הכל מסודר. אבל זה מורכב. הסיפור הוא מורכב. יצחק הבכור? ישמעאל הוא הבכור לאמא שלו, ויצחק הוא הבכור לאמא שלו, וישמעאל הוא הבכור בין שני הבנים לאברהם. אבל יש רק אחד. לא, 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 לא. יש שני סוגים של בכורות. בהלכה יש שני סוגים של בכורות. יש בכור לאמו, זה לצורך פדיון הבן. יש בכור לירושה. אם אדם מתחתן עם כמה נשים בזמן התורה, יכול להתחתן עם כמה נשים. בימינו הוא יכול להתחתן עם כמה נשים. התחתן עם אחת, גירש אותה, התחתן עם שנייה, או התעלמן מהראשונה, התחתן עם שנייה, התחתן שלישי, בסדר? וכל פעם שהוא מתחתן, הוא מתחתן עם אישה שיולדת לו פעם ראשונה בן. אז כל פעם הוא צריך, נגיד, הוא התחתן עם חמש נשים, צריך לעשות פדיון הבן חמש פעמים, אם הוא הבן הראשון. זה ברור. מצד שני, יש בכור לירושה. בכור לירושה זה הבן הראשון שנולד ממנו, לא ממנה. זה שני דינים. יש בן לאמו, בכור לאמו, ובכור לאביו. וזה ככה מתחילה פרשת כי תצא. כי ייקח שתי נשים, אחד אהובה ואחד צנועה, לא יוכל לבקר. לא, אבל ייקח שתי נשים ולכל אחת מן הנשים נולד בן ראשון. לא יוכל לבקר את בן אהובה על פני בן הצנועה. הוא אומר, אני אוהב אותה, אני רוצה שהוא יירש אותי. אומרים לו, אדוני, של הצנועה. מה? כי הבכור הוא של הוא אחד לאביו. לראובן יש אחד בכור. ב-12 יש אחד לראובן. קוראים לזה בכור. זה בכור לאביו. זה בכור לאביו. זה לצורך ירושה. יש דין שירושה שהבכור מקבל פי שניים.
נכון או לא? כן. יפה. זה הבן הראשון שנולד לאביו. אבל יכול להיות שכל פעם אחד יהיה בכור לאמו, כי הוא הראשון שנולד ממנה. זה דין אחר. פדיון הבן, שמעת בטח? פדיון הבן. כן. שמעת על פדיון הבן? אני אשתי בן שלי. אה! אז פדיון הבן זה הולך לפי האמא, לא לפי האבא. עכשיו, כן, אבל בתורה אין דבר כזה. בוודאי שיש דבר כזה. אז תסמוך עליי, כי יש דבר כזה. יש דבר כזה. יש דבר כזה. יעקב עשה רק לראובן, הוא עשה לי אחר. מי? יעקב עשה רק לראובן. למי? פדיון הבן? הוא לא פדיון הבן, אבל הוא חשב שיש רק כזה. נכון, אתה מדבר על הבכור לאביו, אז אתה צודק, בזה אתה צודק. אנחנו לא מתווכחים על זה. בימינו, בדרך כלל, מכיוון שאדם מתחתן עם אישה אחת, אז הבכור לאביו הוא גם הבכור לאמו. אבל זה לא חייב. מה? אפשר שיש גם משהו נשים. זה מה שהתפק. נו, ו... אז כל פעם... כל פעם פדיון הבן, בטח. כל פעם פדיון הבן. זה מפתיע אותך, נכון? הנה, היום למדת משהו חדש. כן, יעקב, לא באת חינם. כמו שאמר אמר, שהציבור קצת מסובך, רואים את זה, אבל מרגישים דבר שקוראים את הטקסט, שמי הסוגריים הגיבורה, מי נותנת את המילים של הקדוש ברוך הוא, זה שרה. היא מחליטה... בסדר, אבל הסיפור הוא מסובך, לא בגלל... אני אומר יותר מזה, אתה בעצמך מוכיח משהו, מה אתה מוכיח? שצריכים את ההתערבות של שרה. למה צריכים את ההתערבות של שרה? למה? בגלל שאצל אברהם הנושא הוא מסובך. אברהם הוא... כשראינו לפני כן בקשר לשרה שהיה בעיה, עוד פעם בסוגריים, פסיכולוגית, לאישה שנגד אישה אחרת שנותנת לבעלה וכל זה, היא התעצבנה נגד אברהם, שהוא לא מתפלל איתה וכל זה, ורואים בסוף שתגרש אותה וזהו, נגמר הסיפור. אבל תדע לך שהדבר הזה הוא קבוע בתורה. מה שאתה אומר עכשיו קבוע בתורה. מי מחליט מי יקבל את הברכות של יצחק? יצחק. יצחק הוא רוצה לברך את כולם, אוהב את כולם, אוהב את עשיו, אוהב את יצחק, או את יעקב, אוהב את כולם, אוהב, אוהב, אוהב. בא רבקה אומרת, יא חביבי, תעשה מה שאני אומרת לך. אתה כנס לקבל את הבא, אמא, נכון, אני אשקר, זה לא... תעשה מה שאני אומרת לך. תמיד, איש הקובע. אתה תראה שיקרה קובע. יש פה סוד מאוד גדול. יש באישה בינה יתרה. הבינה היתרה שיש באישה היא נותנת לה להרגיש לאן הרוח האלוקית מנשבת, לאן זה מנשב. אם אתה מסתכל על זה באופן גלוי, אתה אומר, מה הולך פה? מה זה קרה שטעמה את הזאת ואת בנה? למה? זה לא הבן של אברהם? מי הוליד אותו? הוא הבן של אברהם. לא. זאת אומרת, מה שאתה אומר זה נכון, וזה חוזר, יש עוד כמה דוגמאות. זה ניסוי אומר שהגבר גר אצל אשתו. זה ככה היום היו בטח, היום בטח עושים ממה, בטח הוא היה מקבל פרס. נקרא את ההקדמה פה, ולמה הוא לא נותן את התשובה, נקרא את האדם הראשון, בזמן השם מברר, זה מברר על כמה דורות, ואי אפשר, זה הגלה מיוחד. כמו אברהם הוא גם בתור הברכה מיוחד מבחינת השם, זה נותן הגלה מיוחד לישמעאל. האמת לא הבנתי. האדם הראשון, אדם הוא קין, בזמן הוא הרג, אסור לאף אחד לפגוע בו בגלל יש לו הגנה מיוחד מהשם מבחינת הברכה הראשונה של האדם הראשון, איפה הוא היה מברר מהברכה של השם. ואז
ואז בגלל יש ברכה מיוחד על האיש הזה היא עכשיו לפגוע. הבנתי. מה אומר הרב? תדעו. הוא אומר שאנחנו יכולים ללמוד מאדם הראשון שכשאדם מקבל ברכה, הברכה הזאת היא מועילה לא רק לו אלא גם לזרוע אחר. אז כיוון שאברהם אבינו קיבל מהקדוש ברוך הוא ברכה ונברכו בך, כן, כתוב בתחילת פרשת לך לך, לך לך, אברכך וכו' וכו', אז הוא אומר הברכה שקיבל אברהם היא מועילה לא רק לאברהם אלא לא כל מי שיצא ממנו, וכיוון שישמעאל יצא מאברהם אז יש לו הגנה של ברכת אברהם. נכון, זה מה שעושה את המצב מסובך, זה עושה את המצב מסובך, אתה צודק, לזרעך וכו' וכו', אתה צודק. באותו רגע שאברהם מתברך הוא וזרעו, אז ישמעאל צועק, יש לו דגל, כתוב על הדגל שלו זרעו של אברהם, מה לעשות? זה נכון, בוודאי שכן, זה המצב המסובך. אם זה לא היה, זה המצב לא היה מסובך. כן, קשה לי הרש"י לרש"י. אם אנחנו מסתכלים כאן על הרש"י שאנחנו לומדים, אנחנו לומדים שסך הכל ישמעאל הוא רשע והוא כבר מתחיל הרבה לעבודה זרה ולזרעות ושפיכות דמים. אם אנחנו מגיעים לפסוק י"ז, וישמע אלוהים את כל הנהר ויקרא מלאך אלוהים, ורש"י אומר באשר הוא שם, והסביר רש"י שם שקדוש ברוך הוא דן את אדם במצב שהוא נמצא. אפילו מלאכים הגיעו אליו ואומרים מה? הוא אחרי הסתרות על ישראל. לפי מעשים שהוא עושה עכשיו הוא נידון, ולא לפי מה שהוא עתיד לעשות. לפי שהיה מלאכי השרת וכתרגים ואומרים ריבונו של עולם, מי שעתיד זרעו להעמיד בניך בצמא אתה מעלה לו באר והוא משיבה, מה הוא עכשיו, מה הוא צדיק או רשע? אמרו לו צדיק, אמר להם לפי מעשיו של עכשיו אני דנו, וזהו באשר הוא שם. אז זאת אומרת שכשאנחנו מדברים שם, סתירה, הוא צדיק, סתירה, אבל כאן הוא אומר שהוא רשע. סתירה, סתירה, יופי, ככה לומדים בישיבה. אז מה התשובה? מה התירוץ לסתירה? אומר משה, סתירה נוראה. פה אתה אומר לי רשע. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, רשע. שם אחרי זה המלאכים באים אומרים יאללה יאללה הזדמנות להתפטר מישמעאל, חבל על הזמן, אתה יודע איזה צרות הוא יעשה בן אדם הזה בחיים, ומה עם אלה שיצאו ממנו איזה צרות יעשו, יאללה הקדוש ברוך הוא נגמר הסיפור. באופן טבעי הוא יצא למדבר, הוא ואימו ימותו ושלום על ישראל, לא צריך הסכמי שלום. אז למה שמה? אז מה התשובה? תשובה. מה התשובה? התשובה זה התשובה. ככה אתה אומר, הוא עשה תשובה. בין לשם לבין כאן הוא עשה תשובה. יש גם עניין הזה. זה מתאים לערב יום כיפור. יש גם עניין הזה שזה ההבדל בין ישמעאל בן סם. שהוא עתיד לעשות תשובה. כן. מיכאל אומר, אני מאמין שאחרי, ככה מיכאל טוען. הוא אומר, אני מאמין שאחרי ש... שאברהם גזר עליו גלות, גרש את העם הזאת ואת בנה זה גלות, אחרי שהוא גזר עליו גלות הוא ואמא עשו תשובה, זה הגלות מחפרת. אז עכשיו נכון, כשהוא יצא מהבית של אברהם הוא היה רשע, עכשיו נגזרה עליהם גלות, הם חזרו בתשובה, תשובה ראשונה אפשרית. כן, שני מה? שני גם פשוטה, זה לא בגלל מישהו הוא רשע בעידן, אין לו זכות לקיים ולהמשיך, הוא לא עבד כל הזכויות שלו. מה הזכויות? מה היו הזכויות? אבל אליהו, אני שומע, אתה יודע שאני מבין אותך מהר, אני שומע, אבל זה לא השאלה שלו. השאלה שלו זה למה אתה קורא לו צדיק. כן, אליהו, מה אתה אומר? אני לומד מההקדמה לפסוקים שאולי אתה לא מוציא אותו כדי שאחריו הוא וזרעו יביא לעולם
חלק מאברהם. העם היהודי הוא מביא את כל התכונות של אברהם והוא מביא משהו. משהו. זה הסבר עמוק מה שאתה אומר, זה הסבר עמוק, יש משהו נכון. אני רוצה רק, רציתי להעיר הערה. מה שכתוב שם בפסוק י"ז, לא כתוב צדיק גמור. לא צדיק, מה זה צדיק? הוא צדיק ביחס למה שרוצים לדון אותו. ביחס למה שרוצים לדון אותו, הוא צדיק. זאת אומרת, החשבון הזה, באשר הוא שם, זה חשבון אלוקי. זה חשבון אלוקי. המלאכים מה זה? המלאכים זה חשבון של אמת. יש אמת. מלאך הוא אמת. הוא עושה שליחותו. הוא אומר, תשמע מה שהם הולכים לעשות עם הבנים שלך. מה ישמעאלים הולכים להתעלל בבנים שלך. מה אומר הקדוש ברוך הוא? נכון. אבל אני דן אותו עכשיו. אני דן אותו ביחס למעשה הזה או לא? זה נקרא באשר הוא שם. זאת אומרת, ביחס... מה? אני מדבר על אחרי. כן. אני מדבר על לפני. לא, אבל עכשיו... לפי השגור של ראשי. כן. עכשיו, לפי זה, לפני זה, בסדר? הפירוש של ראשי, מישהו הרג אותו? לא. אחרי לא הרג אותו, הוא מישהו אמר שהוא חייב מיטה? לא. אז למה? למה? כי אם אתה דן, אף אחד לא דן אותו בדיני אדם, ובדיני שמיים עד לגיל 20 אדם פטור. כמה? עד בדיני שמיים אדם עד לגיל 20 הוא פטור. זה דבר ידוע. 20. איך נידונו כל אנשי דור יוצא מצרים? מגיל 20 ומעלה, נכון? מי שהיה פחות מגיל 20 כשהוא עזב ממצרים הוא לא נידון. הוא לא נידון. זאת אומרת, אם אתה, מה אתה רוצה? נכון, הוא לא, אני לא התכוונתי להגיד שעכשיו ישמעאל הוא הולך להיות הצדיק של כל הדורות. לא. אבל אני כריבונו של עולם, שופט כל הארץ, אז אני דן את האדם לפי מצבו העכשווי. מצבו העכשווי. אם אתה בא להדון אותו על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, כן? זאת, אגב, כשאתה אומר על נער, כשאתה אומר על נאה, בוא ניקח את הדוגמה של בן סורר ומורה. בן סורר ומורה, אתה דן אותו למיטה, לפי התורה. הוא עשה עבירות שחייבים עליהם מיטה? לא. לא. אם הוא היה עושה עבירות שחייבים עליהם מיטה, היו צריכים לקחת אותו לבית דין ולדון אותו לפי העבירות. זאת אומרת, מה מלמד אותנו? שגם כשאתה אומר שישמעאל עבד עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, זה לא אומר שהוא עשה את כל העבירות האלה בפועל. ייתכן, למשל, מה היה עושה ישמעאל? הוא היה יורה חיצים על יצחק. והיו שואלים אותו, תגיד לי, מה אתה עושה? זה מסוכן. משחק. אז באמת, אני משחק. זאת אומרת, אני אומר שפיכות דמים, הוא לא הרג את יצחק, אז למה אתה אומר שפיכות דמים? כי אתה עושה מעשה של שפיכות דמים, אתה מתכוון להרוג אותו. אז זאת אומרת, אם בסופו של דבר, לכן גם שרה לא אומרת לאברהם, תגיד לי, איך אתה סובל אדם שעובד על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, הרי צריך להביא אותו לבלה, הרי על שלושת העבירות האלה. שלושת העבירות האלה, בני נוח חייבים מיטה. חייבים מיטה, בנוח שעובר אחד משלוש העבירות האלה, חייב מיטה. אלא מה הכוונה? היא רואה אצל יצחק את הנטיות האלה, היא רואה את זה בהתנהגות שלו, במה שהוא עושה. היא אומרת, אתה משחק, אתה שוחק בזה שאתה יורה חיסים על יצחק, והקדוש ברוך הוא שומר עליו, אז לא הצלחת להרוג אותו. עכשיו, נכון, לכן כתוב ותראה, זאת אומרת, התבוננה בנטיות שלו. עכשיו, התורה בבן סורר ומורה, על זה היא עוד מחייבת אותו מיטה. והפעם זה לא קרה, לפי דעה אחת. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, כשהוא בא לדון אותו, אחר כך הוא אומר, בסדר, בסדר, נכון, הוא, יש לו נטיות לא טובות, וזה מאוד מסוכן. אבל אם אני עכשיו
צריך לדון אותו לפי המעשים כרגע, על זה אי אפשר כרגע לתת אותו לא למות. עכשיו, לדווח יותר ארוך, אני מסכים עם מה שאומר אליהו, שכנראה שהוא הקדוש ברוך הוא חושב שיש לו תפקיד. גם מבחינה היסטורית, כבוד הרב, וגם מתברר, מה היו הערבים לפני שהופיע והתחילו להאמין ב... מה, לפני מוחמד? מה? עובדי עבודת הרב. ג'הליה. גמורים. גמורים. ונשארו הסימנים האלה. ושבטים שבודדים, מי שאומר... במכה. ואירופים אחד בשני, ונשאר המון עבודה זרה אפילו... נשאר עבודה זרה, בטח. נשאר, זאת אומרת, מה שקורה פה הוא שבאמת הדברים מזדקחים, זאת אומרת, שרה רואה איך הדברים באמת... לאן זה הולך? אברהם אבינו, לאט לאט באים באמת לדבר שהוא הרבה יותר יפודי ואמיתי, ובקו אחד, כאשר יש באמת קו שהוא בא ממקור, באותו מקור, אבל שהוא פשוט הלך ו... אז לכן היא רוצה את ההפרדה הזו, היא פשוט, היא רוצה שהדברים... יהיו ברורים, חדים, אני רוצה להגיד יותר מזה, כשאני... לא פוסלת אותו, לא פוסלת אותו, הם יודעים שאומר מיכאל. אני אומר יותר מזה, כשאנחנו, בדיוק בהמשך לדבריך, אם אנחנו מסתכלים על ישמעאל ועשיו, המצב הוא מצד אחד, המקור שלהם הוא בטוב. ישמעאל, אברהם, עשיו, מיצחק ורבקה. הבעיה דווקא, למה היא יותר חמורה איתם מאשר עם כל עם אחר? כי יש אבא אמינה שיהיו אחים. אתם מבינים מה שאומר? כן, יש אבא אמינה. זאת אומרת, אם לא הייתה ציפייה שהיו אחים, זה כמו שהיינו אצל עשיו 2,000 שנה. הייתה אבא אמינה. הייתה אבא אמינה שיהיו אחים. שיתנהגו בצורה נורמלית. יש אבא אמינה. זה לא, אני יודע מה, עם אנשי המזרח הרחוק, שאתה יודע שאין שום קשר. יש אבא אמינה, יש איזה חיכוך. וכשבאמת, במקום אחווה יש שנאה, יש אכזבה גדולה. אתה רואה אגב שכל פעם היהודים מתאכזבים מחדש. כי כשאתה מתחיל, אתה אומר, יכול להיות שיהיה משהו. בסך הכל יש איזה נקודת מגע, ובסוף אכזבה, בסוף האח הוא הופך להיות דווקא השונא היותר גדול. על זה אמרו חכמים, טוב שכן טוב מאח רחוק. מה זה אח רחוק? אח שהחיק את עצמך, את עצמו ממך. למה? כי אח באופן טבעי הוא היה צריך להיות הכי קרוב, ופתאום אתה מוצא אותו הכי רחוק, אתה הכי מאוכזב. אתה שכן, לא אומר לך שנה טובה. בסדר, אז לא אומר שנה טובה. אבל האח שלי לא אומר לי שנה טובה, אז אני אומר, אז מה, איפה הוא אח? אז במה הוא אח? זאת אומרת, המצב הזה דווקא של הקרבה האפשרית הוא זה שעושה את המצב הכי מסובך שיש. עכשיו, כל ההיסטוריה הולכת להיות מסובכת על פי העניין הזה, על פי העיקרון הזה. במיוחד שבשלב מסוים, כל אחד מן האחים האלה הוא אומר, האמת, הצדיק זה אני. אוקיי, הצדיק זה אתה, אבל תוכיח את זה. שנה טובה, גמר חתימה טובה, טובות טובות.